לא קונה. נמאס לי. די עם חליפות. כל הזמן לקנות, לקנות, לקנות. חלאס, ניצ'בו. революция. Дай капитализм. Нехайом локоне, локоне, шум давар. Лок вуксот, лок бати, эфес гуни, шум давар. Лок зорет, не руки, лок тодат, лениман. Ани локоне, эфес гуни, шум давар. מהפכת דור 3 לכולם. מהיום לא קונים. מהיום מקבלים מגוון מכשירי דור 3 מתנה למצטרפים לתוכנית שבמבצע בתשלום קבוע ל-36 חודשים.